ברוכים השבים לתרבות הצריכה, התוכנית בכיכובי, דור, רק אני כאן, והיום באולפן שלי מתארח אחד אביב פזיני, אני קורא את זה נכון? זה נכון. היי. שם איטלקי במקור, שניתן לי בקאמי 2016 על ידי חברת המים מבולבלת קצת. בנוסף, אני יודע בתור הקולות בראש של דור שאיכשהו מצליח לשדר החוצה. נכון, הטכנולוגיות הקלטה התפתחו מאוד בשנים האחרונות. כל הפודקאסט הזה הוא בכלל הפרוטוטייפ של הפאקינג הקלטת, הפסיכו הקלטה שלי. זה האפל גלאס. האפל אפל ויז'ן פרו, יס. כן, דור לובש את זה בזה הרגע וזה עושה לו עיניים. איך קוראים? בשני צבעים שונים. כן, זה הרעשים שזה עושה ברקע גם. כן, אז ברוכים השבים לתרבות הצריכה, איפה שהבנות בקנה הפרחים בצריח והילדים בבאר. אוי לא. שלום וברוכים הבאים. כמה אחד עצם מחוש. האמת שחשבתי על זה בדרך מהחנייה עכשיו. אני לא כזה אחד. אני לא הייתי מוכן לזה. מה שלומך, דור? אני מצוין ומהמם, אתה גם מהמם, אבל מה שלומך? אני גם בסדר וגם אתה מהמם. וואו. אתה כבר אמרת את זה. איזה כיף זה להקליט פרק עוד פעם, אני התגעגעתי, היה לנו קצת פגרז, בסדר, זה קורה, אנחנו בני אדם באמצע מלחמה. יום אחד אנחנו נתחיל פרק בלי להתנצל על פגרה. זה נכון. אתם יודעים מה, אני לוקח את זה חזרה, אני לא חייב לכם שום התנצלות, אנחנו עושים את זה בחינם אין כסף. קפצו לנו. וכן. תכלס, אוהבים אתכם, מואה. אוקיי, היום יש לי וידוי שאני לא יודע אם כל המאזינים שלנו יודעים, אוקיי? כן, אז אני אביב פזיני פז ייני. כן. וויב. עד כאן תרבות הצריכה. אל תעזוב אותי דור, אני מצטער. אני לא מוכן לעבוד עם זה. זה פשוט נראה כאילו במהלך מרוצת מעל 10 פרקים שלנו, דור בעיקר דיבר על דברים יפנים, ואני פחות דיברתי על דברים יפנים, אז היום אני הולך לתקן את זה. זהו, הדבר הכי יפני שדיברת עליו זה מה, סוניק? סוניק יפני? כן. פאקינג, על מה עוד דיברתי בתוכנית המחוריינת? אני לא זוכר, אבל דיברתי על כמה דברים יפנים, אבל היום אני הולך לדבר על דבר יפני. מאוד יפני. מאוד יפני, אסלי. לא יודע למה זה יצא ככה. לא, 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 אני פשוט אוהב את זה שכאילו... יפני אסלי. כן. אוקיי. יוסי סאקורה מוחמד, שאוט אאוט ליוסי סאקורה מוחמד. וואי, יש לך מושג מי זה? זורגד. וואט? מה זאת אומרת? אני לא ידעתי את זה! מי זה עוד יכול להיות? באמת שלא היה לי מושג מי זה. תשמע, עד עכשיו לא ידעתי גם שפוסטים אפשריים של גיא מרתון זה אמנון. לא, זה היה רביל חדש, זה היה רביל חדש. זה רביל די עדכני. סורי על הספוילרים. אני הייתי בטוח שזו אחת התאומות נימני. יש מצב. anyway, דש לכל החבר'ה שנמצאים בגרמניה חוץ מחוליאן, כי אדו מופיע שם. דש לכל החבר'ה שמנהלים דפי פייסבוק פיקטיביים ביותר מדי מאמץ, אנחנו מעריכים אתכם. ודש לטימי, מקווה שאתה עדיין נושם. אוקיי, היום אנחנו הולכים לדבר על סדרת אנימה. אחת מהסדרות היותר אינפמוס בחלל של אנימה, כי היא רצה כבר הרבה זמן, היא רצה מאז 2013-2014 אני חושב. אהו. ושמה בישראל, וגם לא בישראל, הוא סורד ארט אונליין. סאו. היא בדיוק. אינה בטן, פריני, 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 אני לא מכיר את השיר. טדללה. אוקיי, אני אעשה פלאג אחר כך, כי אני לג'יט עשיתי בערוץ יוטיוב שלי קאבר לאחד משירי הפתיחה של סורד ארט אונליין, שדניאל אמר לי, תעשה קאבר למשהו עדכני, וזה היינו בכזה עונה 3 של סורד ארט אונליין, אז כאילו, אז עשיתי אחד, והוא סולידי, הוא סולידי. אתה לא חייב לעשות למשהו עדכני, דברים עושים קאמבקים מפתיעים כל הזמן. כמו מה? תרבות הצריכה. סנאפ! יפה. סנאפ. ספר לי על... לא, אני אספר לך על אומנות החרב. בוא ספר לי מה אתה יודע על החר הזה קודם, באמת. זכרתי על הקו. על הקו. כן. אומנות החרב על הקו. זה סדרה שאני לא בטוח אם נחשב איסקאי או לא, אבל אני חושב שכאילו... זה מהסדרות שהן פשוט בנושא משחק רשת שהם כולם משחקים. נכון.
אני לא יודע אם הם צריכים למות כדי לשחק בזה. אז אני חושב שזה לא נחשב איסקאי. לא. אוקיי, קול. אני לא חושב שזה נחשב, זה דומה, זה קונספט דומה. זהו, הייתה מנואה סינית שאני קראתי לפני כמה שנים, לפני איזה עשור. מנואה זאת סדרת אנימציה, לא, זאת מנגה. מנגה, זאת הגרסה הסינית למנגה, כן. שנקראת Half Prince, אם אני לא טועה, קראתי איזה 50 עמודים של זה, וזה היה כאילו גם MMORPG, משחק רשת שמשחקים, אבל כאילו בחלומות שלהם, somehow. כזה שרת. Do they have 6 minutes? שמע, הם כולם מחוברים לאותו שרת, אני לא יודע מה קורה בקטעים האלה שספוילרים לסומניום פיילס, תשחקו סומניום פיילס, זה אחלה משחק, באמת שכן. זה מה שאני יודע על סורד ארט אונליין, בקיצור. בסדר גמור, תשחקו משחק אחר, וקראתי מנואה אחרת, זה מה שאני יודע. אחלה דבר. אני חושב שאתה הולך ליהנות היום, דור, כי מצד אחד, אני נהניתי מהסדרה הזאת שהתחילה לצאת, אני חושב שהכמה עונות ראשונות הן נחמדות, אבל במרוצת השנים התבהר, וגם האינטרנט הבהיר את זה מאוד, שכאילו, it's trash. אוקיי, מעניין. It's a steaming pile of trash. אני אגיד לך, כי אני... בקטע של אנשים יצרו סדרת abridged לאנימה הזאת, ואנשים רואים אותה בתור יותר טובה מהסדרה הזאת. אני אגיד לך שזה מסביר משהו, כי אני בתקופתו באמת, עונה שלוש של זה, אני מניח שזה היה מה, 2015-16, מתי שהשיווק של 2D היה דבר. ואני זוכר שאז זה היה מאוד פופולרי, ואז פשוט הפסקתי לשמוע את זה, אז הייתי מופתע לשמוע שזה עדיין רץ. כן, עד ימינו. זהו. עדיין. יש הבטחה להמשך לסורד ארט אונליין. כן, גם ווינדס אוף ווינטר עוד הולך לצאת, אני בטוח. ווינדס אוף ווינטר? הספר השישי של שיר שש וקרח. החמישי יצא ב-2000... גרם הולך להביא לנו אותו. החמישי יצא ב-2011. בואו ניקח את הדקה הזאת לאחל בריאות לגרם, הלא הוא ג'ורג' אר אר ארם. מרטין. מרטין. ובזמן הדקה דומיה הזאת אתה תסביר לנו דברים אחרים. בדיוק. אוקיי, חברים, היום אנחנו נדבר על סורד ארט אונליין. אני מקווה שאתם ממשיכים לשתוק ושזו דקה דומיה אצלכם. כן, כן, סתמו את הפה. טריגר לאונס, אני מה? יש טריגר לאונס, כי מישהו מה, היוצר של הדבר הזה תקע מלא סצנות אונס. הולי שיט. בעניין הזה. אז טריגר לאונס, אנחנו לא נתעכב עליו יותר מדי, אבל הוא שם. אוקיי. אוקיי. אז ככה. סורד ארט אונליין היא אנימה שהתחילה בשנת 2013, כשראיתי שהייתי בצבא, והיא מבוססת על נובל שנכתב על ידי מר ריקי קאווהרה. ריקי קאווהרה, אוקיי. ריקי או ריקי, אני לא יודע. נו כן, זה חרא כזה, כן. בוא נקרא לו ריקי. I don't know, ריקי, this is my business. בדיוק. אוקיי. מה ריקי כתב? ככה, בבקשה. בשנת 2021, העולם הולך להשתנות שמוצגת לו פיסת טכנולוגיה חדשה שקוראים לה הנרב גיר. כן, אני זוכר את זה. זאת קסדת VR למשחקים עם טכנולוגיית פול דייב, שלא רק מציעה לך חוויה מציאותית להחריד, אלא גם ליטרלי מחברת את העצבים שלך לאבטר שלך בתוך המשחק. אני יודע, זה יצא לפני 3 שנים, אתה אמרת את זה, אני יושב פה איתך ומקליט פודקאסט במקום לשחק בזה בבית כרגע. נכון, נכון, זה היה לפני האפל ויז'ן פרו. זה היה כאילו... אפל ויז'ן פרו. זה היה בימי הגוגל גלאס. זה היה בימי שחשבו שזה הולך להיות דבר. אוקיי. הפאקינג המונוקל המפואר הזה של גוגל. כן, כן, כן. מה הגוגל גלאס אומר על רמות הכוח שלו? It's over 9000! בדיוק, בדיוק. אבל אני אבגיר, הוא בתכלס קסדת VR, שהולכת... מתחברת עצבית, כן. שמתחברת עצבית, ואתה שוכב במיטה ופשוט... הגוף שלך מרייר על המיטה, ישן, ואתה במשחק. ליוצר של הקסדה קוראים קייבה אקיהיקו, נקרא לו קייבה. כמו קייבה? כן, כמו קייטו. לא, כמו קייבה, כאילו, מיוגיו, שהוא הבעלים של התאגיד של חלק מהציוד. כאילו, הוא לא זה שיצר את המשחק קלפים, זה פגסוס, אבל לא משנה. לא משנה, לא משנה. זה פרק אחר. זה פרק אחר. כמה אתה מבין ביוגיו באמת? אני עלול להיות מסוגל לעשות לך פרק כזה. אני לא כזה מבין ביוגיו. אוי לא. אני יודע קצת על יוגיו, אני למדתי איך לשחק בצבא. לא, פאק לשחק. בקטנה, אבל אני לא יודע מספיק. אני רק יודע שהוא חטף לו את הסבא בהתחלה. ואז הוא זרק לו את אקסודיה לים. סוג של גד, אנחנו הולכים לדבר על זה. אנחנו הולכים לדבר על זה, זה יהיה מצחיק. אוקיי, אז ככה. מסתמן
שהיא מומנה על ידי החברים הכי טובים בעולם, הצבא היפני והצבא האמריקני. אוקיי, החברים הכי כיפים בעולם. אוקיי, הדמות הראשית שלנו מר ג'יזוס קון בעצמו, קוראים לו קיריגאיה קזוטו. קיריגאיה קזוטו? אוקיי. קזוטו, נער שניתק את עצמו מהעולם בעשור האחרון, נכנס... היקיקומורי. סוג של. נכנס אל המשחק בתור בטה טסטר, ועובדה שהוא אנטיפט הופכת אותו לבטה טסטר האולטימטיבי. כי הוא עושה את זה כל הזמן, הוא היה ממש טוב בלהיות בטה טסטר של המשחק. אוקיי, כמה חודשים לאחר מכן מגיע הלאנש דיי של המשחק, בו מתחברים מלא שחקנים חדשים, קיריגאיה, או איך שהוא קורא לעצמו במשחק, קיריטו, כי קיריגאיה קזוטו, זה יותר קל. אוקיי, זה השם שאני כן מכיר. קיריטו פותח דמות חדשה ומתחיל להסתובב במשחק עם שחקן חדש, קוראים לו קליין. סבבה, ככה מתחיל הפרק הראשון. אתה תשמח לדעת שבמונחים של שחקני MMORPGs, יש לך את הדמות הראשית שאתה משחק, המיין שלך, כאילו את הדמות שכבר פתחת ואתה ברמה מקס לבל ועושה איתה ריידים או שיט. אוקיי. ואז אתה, יש שם לדמויות שאתה פותח וכדי לעשות להם כאילו פאוור לבלינג עם הדמות הגבוהה שלך וזה, והם נקראים, הדמויות האלה, הסאב קרקטרס נקראים טווינקס. זה מתאים, זה מתאים לקיריטו הוא טווינק. אז קליין הוא טווינק. זה מתאים לו מאוד. יופי. לא, הפוך, קיריטו הוא טווינק. לא. קיריטו הוא טווינק. כן, אבל קליין הוא הדמות המשנית שהוא משחק, קיריטו הוא המיין. אבל הם לא דמויות של אותו משתמש, אלה שני אנשים שונים. מה, אמרת זה אותו משתמש? זה לא אותו משתמש, לא. אוקיי, יש את קליין והוא דמות חדשה. כן, הוא בחור אחר. וקיריטו זה דמות של הבחור שדיברנו עליו עד עכשיו, שהוא הבטה טסטר הזה, והוא היה קיים עוד מאז. עכשיו הוא פתח, הם כולם התחילו מההתחלה, כולם נובים, חוץ מקיריטו שהיה בטה טסטר, אז הוא עוזר לנוב הזה טיפה להרוג כבשים. רגע, אז שנייה, אז מה שאני לא מבין זה אם הוא חטף ריסט, כאילו אם עכשיו מתחיל לבל אחד עוד פעם. כן, הוא מתחיל מלבל אחד. אוקיי, סבבה. אני שמח שפתרנו את זה. כן, זה היה חשוב to get it out. וקליין הוא שחקן אחר חדש שמה חובר אליו? כן, הוא היה כזה, הוא ריחם על בן אדם חדש, לא יודע איך, לא יודע לפתוח את האינבנטורי, הוא עזר לו עם דברים. תלחץ I. איך אני לוחץ I? זה מחובר לי לעצבים. כדי לפתוח את ה-UI של המשחק, אתה צריך להעביר את האצבע באוויר והוא נפתח. נכון, כן. אוקיי, אז ככה. אני פשוט מרצה לדמיין את זה בתור המכונת VR של הדיקן מעונה 6 בקומיוניטי. כל פעם ש... הוא קריזס וויפט! הוא פותח את האינבנטורי. For there were no more worlds to conquer! אוקיי, אז ככה. כמה שעות אחרי שהם התחילו לשחק, שחקנים מגלים שאין להם את האופציה להתנתק מהמשחק. או-או, כמו בספייקיד 3. בדיוק. אוי, פאק. ומשוגרים לקולוסיאום הראשי שלו על ידי האבטר ענק של קייבה אקיהיקו. אוקיי? והוא הולך לעשות סאגת טורניר שם. קייבה גורם לאבטרים של כולם להתאים את עצמם לחזות הרגילה של האנשים שמשחקים אותם, ככה כאילו אופליין לראות, טרו פייס כזה. מה שהופך הרבה ילדות אנימה לחנונים מיוזעים בתוך המשחק. איזה כיף. איזה כיף. איזה כיף. קייבה גם חושף שאם אתה מת במשחק, אתה גם מת בעולם האמיתי. כן. הביזנס מודל המוצלח ביותר שאנחנו ממשיכים לחזור אליו מסיבות כלשהן. ומי שינסה להוריד לעצמו את או שינסו להוריד לו את הקסדה בעולם בחוץ, הקסדה תשרוף להם את העצבים המוח והוא ימות גם. זה לא מילולי, זה לא כאילו אחד לאחד מה שקורה בספייקידס 3? לא, ספייקידס 3 היה... הם רק מתמכרים לזה או משהו, לא? זהו. המשחק, כן, הילדים ממש מתמכרים לזה. אבל הספייקידס נכנסים דרך איזה מכונת VR מוזרה. נכון. המכונה הכי אובר דה טופ בעולם, שמצריכה ממך בעולם האמיתי לשים משקפי תלת מימד. בוודאי. שהגיעו עם ה-DVD, אני אדבר על זה בפרק על ספייקידס. ספייקיד, שיש על מה לדבר. על ה... כן, על הלור, על ה... יש מלא על מה לדבר על ספייקיד, פאק. בכל מקרה. אוקיי, אז כן, אז אוקיי, אז ככה. המפה של המשחק עצמו היא בעצם טירה בעלת 100 קומות שקוראים לה איינקרד. והם מתחילים בקומה הראשונה וצריכים לטפס? כן. אוקיי, אז זה קצת פרסונה כזה. וקאיה אומר שכולם ישוחררו, שמישהו יגיע לקומה ה-100 של הטירה. זה מזכיר כאילו מלא משחקי RPG בנים ככה, אני חושב שפרסונה יש לו את המגדל טרטרוס, אם אני לא טועה שעובד בדיוק ככה. טרטרוס זה שם של אחד מהשלבים באנדרוורלד. זה אחד מהשמות של הגיהנום, של אחד מה... זה ביוונית אני חושב, יש את זה בהדס, לא? כן. כן, זהו. כן. אוקיי. Anyway. אז בחודשיים הראשונים של המשחק,
מתים איזה 2,000 שחקנים. מתוך כמה? מתוך מלא, יש מלא. אוקיי, סבבה, אז יכולים למות בכמויות וזה לא ישפיע על כלום, קיצר? לא, לא ממש. למרות שקיריטו כבר חווה את המשחק יותר מאחרים, הוא והבטא טסטרים האחרים הגיעו רק עד רמה 10 עד עכשיו. אהה. מה שכן, אם השחקנים יישארו בערים, שום דבר רע לא יכול לקרות להם. מה שהופך את זה לעבודה של שחקנים אמיצים ומיומנים להגיע לרמה 100. כן. כן, אז בתכלס, אתה יודע, אם הבאת לסבתא, אחרי שהבאת לה את הווי, תביא לה גם את הנרב גיר, היא יכולה, כאילו, אם לא יורידו לה את הקסדה עם IRL, אז היא תוכל להישאר בסטארטינג סיטי, והיא תהיה בסדר, כאילו, היא תוכל פשוט לחיות שם. כאילו, עד שהגוף שלה ימות IRL, אני מניח. נכון, מה שקרה בעולם בחוץ, זה שאת רוב האנשים שהיו מחוברים לנרב גיר, העבירו לבתי חולים, כדי שיכולים... לנטר אותם והכל. להזין אותם בעזרת צינורות. פייר מאוד. וכדומה. זהו, אבל אתה אומר כאילו, כיוון שמספיק שרק שחקן אחד יגיע, אז מתפתחת שם כאילו הרעיון של כאילו לא כולנו חייבים לנסות. נכון. אוקיי, אז יש אנשים שנים פשוט סופורט בקומות התחתונות יותר. נכון. כל, אגב, כל קומה כזאת היא ביום, היא לא כאילו, זה לא קומה של, זה לא בניין, זה כן. לא מגדל. זה פשוט כאילו, אתה עובר רמה, אתה מגיע לעולם אחר. זהו. בתכלס. כמו אייסי טאוור. בדיוק כמו אייסי טאוור. והראשון שיקפוץ לקומה המאה, יוצא... אז קיריטו מגיע לקומת מסטיק. בדיוק. בינתיים בעולם האמיתי, הממשלה היפנית מקימה גוף מיוחד שיטפל באנשים שתקועים בתוך הנרב גיר, כדי שלא פאקינג יגבעו תוך כדי. הרבה דברים קורים בינתיים, כמו למשל כגון. קיריטו פוגש שחקנית ששמה אסונה סייפת ג'ינג'ית מאוד מוכשרת. שאני אומר ג'ינג'ית, אני מתכוון שהשיער שלה כתום, לא שהיא סתם בחורה. והמבין יבין. אוקיי. באספה הגדולה של שחקנים, יש האשמה שהבטא טסטרים של המשחק מסתירים מידע על איך לנצח את המשחק משאר האוכלוסייה. Why would they do that? אחרי קרב גדול עם איזה בוס מינוטאור, קיריטו לוקח את האחריות על האשמות האלה של הבטא טסטר, ונותן לעצמו את התואר ביטר. מה שאומר בטא טסטר צ'יטר, כי החליט להרים את האף, ללבוש מעיל שחור ולהיות בדאס לשפלוט שעובד לבד לבד. אבל הוא באמת רימה כל איכשהו? הוא לא, הוא פשוט מכיר את המשחק. אבל זה לא... אבל גם למה שהם יסתירו? למה שהם כזה, אנחנו נשאר תקועים במשחק עד שמישהו ינצח, ואנחנו לא נגיד לאף אחד איך לנצח, כי אנחנו... כי אנחנו ביטר. לא יודע, כי הם אג'לורדס, אני ממש אהבתי את זה עד עכשיו, אני ממש כאילו הייתי כזה, בונה, הם מתייחסים לעולם האמיתי ולשיט שקורה שם וריאליסטי לשמור אותם בחיים, הם מדברים על זה שכאילו איך האוכלוסייה שם מתפצלת בתוך המשחק, היה פה משהו מגניב לעבוד איתו, ואז פתאום כזה... אני בטוח שיש לו סיבה. אתם חרה, אתם הייתם פה קודם, צודקים, אנחנו באמת חרה, תאכלו את הקקי שלנו, ביי. אני בטוח שיש סיבה ללמה הוא עשה את זה. ושהיא מטומטמת. אני לא זוכר אותה ולא אכפת לי. פשוט קיריטו טוב במשחק, אוקיי? הוא טוב במשחק והוא מחליט משום משהו כל כך טוב במשחק שהוא צריך להיות אנטיפט כלפי אחרים. בדיוק. בלי סיבה. קול. מגניב. סבבה, קול. מגניב. אוקיי, קול. כעבור עוד זמן, אנחנו נגלה עוד דברים על קיריטו אחר כך, אבל כעבור עוד זמן, הקומה ה-25 של הטירה נכבשת, ובגלל שהגיל שגרם לזה לקרות כמעט נמחק לגמרי, קם אחד חדש שקוראים לו Knights of the Blood, אוקיי? Aha. גילד שאסונה חלק ממנו ועומד בראשו אביר טנק ענקי שקוראים לו הית'קליף. הית'קליף. אוקיי. בוזי, בוזי? בוזי. מי זה בוזי? לא, זה בו זמנית. בו זמנית, אוקיי. קיריטו מצטרף לגילד בדירוק מאוד נמוך שקוראים לו Moonlight Black Cats. והוא כזה, אני כל כך מגניב שאני אקח את הגילד הנמוך הזה ואני ארים אותם להיות הגילד הכי טוב לבד. והוא מסתיר מהם שהוא ביג בד אס בוי. למה? ואחרי שהם הופכים לפארטי של בסט פרנדס, כעבור כמה חודשים הם נכנסים לצ'יימבר שהוא בעצם מלכודת, מה שגורם לכל החברים החדשים שלו, כולל מעין לאב אינטרסט שקוראים לסאצ'י, למות בדרך נוראית ולהאכיל את קיריטו בכמות מסחרית של פסטרמה. חשבתי של אקספיריאנס פוינטס. לא פסטרמה. אוף, אני... אפשר... רגע, אוקיי, אז... אם אני מבין את זה נכון, הסדרה פשוט התחילה עם איזשהו בסיס ממש הגיוני, ואז ריקי הכותב פשוט היה כזה, ראה את הג'וקר, ואז חזר לכתוב, והיה פשוט כזה, וואו, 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 אוקיי, אני הולך להרוס הכל פה, כאילו. אתה לא מבין. אנחנו רק בהתחלה, אנחנו אפילו לא נדבר על כל, אנחנו נדבר על 5 עונות של הסדרה, ו...
וזה לא כל מה שיצא. אוי לא. כי אני חושב שיש פה עוד חומר לעוד פרק. וואו, אוקיי. אם זה הטו-פרטר הראשון שלנו והומסטק לא, זה יהיה... לא, אני לא, אני כנראה לא אחזור לזה, אני לא רואה את עצמי חוזר לזה. בסדר, אולי אחרי העונה הבאה. בכל מקרה. אוקיי, נראה. בינואר 2024, אקטואלי. נכון. שנה וחצי... לפני חודשיים. שנה וחצי בתוך המשחק, בוס של רמה 50 מובס. רגע, שנה וחצי, מתי המשחק יצא? המשחק יצא... כאילו, אמצע 2022, זה אומר? משהו כזה. אוקיי, סבא, כי הנרב גיר יצא עוד קודם. כן, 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 כן. סבא, אוקיי, אז עכשיו אני מבין. אוקיי, אז ככה. אז שנה וחצי בתוך המשחק, הבוס של רמה 50 מובס. אהה. קיריטו הוא מתבודד ומפתח לעצמו טכניקה נדירה מאוד של תקיפה דו-להבית. כן, כן. ומתחיל לא ברצון לאסוף בנות לתוך ההרם שלו. יש לנו. אני יכול לספר את זה? אתה יכול לספר את זה. מתי ש... אחת הפעמים, אחת מהרבה הרבה הרבה הפעמים שניסיתי להביא את החברים שלי לשחק D&D. הפעם הראשונה. הפעם הראשונה. הפעם הראשונה. זה היה כשעוד מהדורה 4 הייתה הדבר, וכזה היינו איזה שלושה שחקנים, אחרי זה היה אחד מהם, אפילו לא זוכר מי היה אחרים. בוב הייתה שם. בוב הייתה שם, וזה היה אופיר או דניאל, לא זוכר. אוקיי. ופז היה ריינג'ר, סייר, שיש לו כזה אחד הדברים שצריך לבחור בהתחלה, זה סגנון לחימה, ויש קשת או סגנון לחימה דו-להבי. ואז כזה הוא בוחר בדו-להבי, כזה מגניב. זאת אומרת שיש לו שתי חרבות, אקסטרה התקפה, דברים כאלה, ועוד כזה הם במחנה שלהם, ואני כזה, מה אתם עושים? ופז כזה פשוט, אני הולך להתאמן בדו להביא. אני הולך להתאמן בדו להביא, אחי, אני לא יודע איך לטפל שניים, צריך להתאמן בזה, זה קורדינציה. פשוט להתאמן בדו להביא, משום הנהיה גג אצלנו מאז, ליטרלי מה זה, 2010-11? משהו כזה, היינו בתיכון, כן. אבל, אני החלטתי ש... אני אמרתי לעצמי מאז התקופה הזאת שכאילו, אני מוזיקאי, אז אני לא אשחק ברד, ושיחקתי עכשיו רק את דברים כמו מנק או דברים כאלה, אבל כאילו, למה לא לשחק ברד? זה אחלה רייטינג אקסרסייז. פעם הבאה שיש לי הזדמנות, אני משחק ברד. אוקיי. אני הולך לעשות חיים. אוקיי. אוקיי, אז כן, הוא פיתח טכניקה דו-להבית והתחיל לאסוף בנות לתוך ההרם שלו. בוא זמנית. נהדר שהוא מחזיק הרם. זה אומר גם כאילו, אני רוצה שתבין שגם בזה שהוא מחזיק הרם, הוא בעצם אומר, היי, אתן, אנחנו כולנו אסירים פה במשחק הזה טכנית, הגוף שלכן בבית חולים וזה, ואני יכול להיות פרודקטיבי ולעזור לשחרר אותנו, אבל אז אם כבר אנחנו אסירים, בואו אתן גם תהיו אסירות שלי. כן, זהו, שמע. לא תעבדו על לשחרר את העולם הזה. הוא עובד על להתקדם במשחק, אבל הוא עושה את זה לבד, אז זה מאוד קאונטר פרודקטיב, ובו זמנית מלא בנות מתאהבות בו, אוקיי? אוקיי. הוא הרשע של הסדרה, כן? יש הרבה אנשים יגידו שכן, כן. אוקיי. בו זמנית נוצר גילד של אנשים רשעים פושעים, רשע פשע, קמים כל יום בתשע, בתוך המשחק שקוראים להם לאפינג קופינג, או בקיצור לאף קוף. לאף קוף בהפתעה. לאף קוף. חצי קוף, חצי לאף קראפט. קיריטו מציל ביסטיימר קטנה שקוראים לה סיליקה מחבורה של קופים אגרסיביים ביער. אסונה הצונדרה החמודה שלנו מכריחה אותו לתקשר עם עוד בני אדם. היא עדיין בבלאד נייטס? The Night of the Blight. The Blood, לא The Blight. זה משהו אחר. איזה אביר קריפי מ-Nights of the Blood מפסיד בדוק רב לקיריטו והוא מסרב להצטרף אליהם כי הוא מגניב מדי. קיריטו? כן. הוא סרב עוד קודם. נכון, הוא עדיין. מה זה משנה שהוא ניצח מישהו מהם בדוק רב? הוא אתגר אותו כדי שיצטרף. I don't fucking know. נו, אוקיי. אתה מכיר את זה, את העיצובי דמויות אנימה של אתה יודע הבחור הזה הולך להיות רשע? בטח. זה כמו כאילו שיש רקע מאוד מאוד כאילו מושקע, אבל יש רק איזה אובייקט אחד ברקע שהוא לא באותו סגנון אנימציה. כי הוא הולך להתפוצץ עוד שנייה, כן. כי הולכים לעשות איתו משהו באנימציה. כן. זה הבחור הזה, כן? אבל חודשים לאחר מכן, מערכת היחסים בינו לבין אסונה נהיית יותר ויותר רומנטית. או מה ש... ולא אכפת לה מההרם שהוא מחזיק תוך כדי. לא, מה שלא עוצר אותו מלהציל נפחית ששמה אליזבת מליפול אל המוות בתוך איזה קווסט, והיא יוצרת לו את החרב השנייה המגניבה שלו שקוראים לה הדארק ריפולסר. אוקיי, עד כאן? כן, כי הוא ריפולסיב, אני מבין את זה. בדיוק, אז... איכשהו בהמשך סובבו לקיריטו את היד מספיק כדי להצטרף ל-Nights of the Blood, כנראה כי הוא רוצה להיות ליד אסונה. טוב. מסתבר שאותו אביר קריפי ששמו קורדיל, או, היה מסתנן מתוך לאפין קופין, אוי לא. מה אכפת לנו? ומנסה כאילו... להרוג את אסונה. מה המטרה של הלאף קוף שוב חוץ מלעשות בלגן? לעשות בלגן. פאק. הם כזה...
כאילו מה, אולי זה חבר'ה כאלה שפשוט אין לנו מה, החיים האמיתיים שלנו חרה? כנראה שכן, כנראה שכן. מעניין. הוא מנסה להרוג את האסונה, אבל קיריטו מציל אותו והורג לו את התחת. כאילו, אם אתה הורג מישהו במשחק, הוא מת בעולם האמיתי. זהו, קיריטו על אמת רוצח בשלב הזה כבר, לא? כן, באותו יום קיריטו מרגיש מספיק בנוח כדי לחלוק איתה את הפסטרמה שלו, ופאקינג מציע לה נישואין! כן, אני בדיוק רצחתי מישהו, אני מרגיש חרמן ורומנטי. מה זאת אומרת? הוא הרשע של הסדרה הזאת, אתה לא... אוקיי, יש לי כרגע המון המון דברים בקולום של סיבות שהוא הרשע, אני צריך שתיתן לי סיבות למה הוא לא הרשע. אוקיי. לא. לא? אני לא הולך לעשות את זה, יש לנו מלא... כאילו, אוקיי, תשמע, I don't fucking know, man. איכשהו הוא אומרת לו כן, והם עוברים לגור ביחד בבקתה בקומה 22. אסונה, אסונה, אני כל כך מרחם עליה עכשיו. שהיא בתכלס כפר פסטורלי בעמק ישראל. אגב, הם בני 16, אבל זה ממש לג'יט. די, יפן, ריקי. ריקי כתב, אוקיי. בעד, אני אגיד לך מה, יש פרק. בנובל, שהוא אינפמס מתוך סורד ארט אונליין, שזה הפרק של סצנת הסקס הראשונה בין השניים האלה. אוי לא. בסדרה הם חזלשו את זה, כמובן, אבל זה כזה, הם נשואים, כאילו, לא יודע אם הם עדיין נשואים, אבל כאילו, היא מכינה לו כאילו ארוחה, כי הסקיל בישול שלה הוא ממש כאילו גבוה, היא מכינה לו מאיזה ארנב אגדי, כאילו... ארוחה, והם חולקים אותה ביחד, ואז איכשהו, אם היא קוראת מהמצב הזה שהוא רוצה לשכב איתה, אז היא מתחילה להתפשט, והוא לא, והוא כזה, כשאמרתי שנבלה את הלילה ביחד, התכוונתי שנשען, והיא כזה, בקה! ופשוט נותנת לו אגרוף, המסך מסתובב, הם נשואים יום אחר כך, והם בסדר, כאילו. אנימה הייתה טעות. ריקי, ריקי, ריקי. אוקיי, בסדר, אז ככה. הם בני 16, הם נשואים, הם בערך דבש בקומה 22. הם מוצאים... והם איזה רומנטים, מסתובבים שם כזה. את זוכרת שהיו פה בוסים שהיו יכולים להוריד אותנו במכה אחת, אשתי האהובה והקטינה? דור... כן, בעלי המוזר שרצח אנשים. דור, הם... מה אמרתי שזה? הם בבקתה בקומה? שהיא בתכלס כפר פסטורלי בעמק ישראל, אוקיי? קיפ אפ. הם מוצאים ביער ילדה אבודה קטנה ששמה יוי, ומאמצים אותה בתור הילדה שלהם, בגיל 16! אבל מתברר שהילדה הקטנה בת השבע הזאת, שקוראת להם מאמי ודאדי, היא בעצם... שהתחברה למשחק והלכה לאיבוד לבד? לא, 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 לא. אה, לא? היא בעצם AI. אוי, NPC. והיא נמחקת יומיים אחר כך. מעולה. אבל, קיריטו נורא אוהב מחשבים גם בעולם האמיתי, אז הוא איכשהו מצליח להעתיק אותה לתוך הנרב גיר שלו, לאחר כך. היא שרשרת שנמצאת באינבנטורי המשותף שלהם עכשיו. אגב, אם אתה מתחתן, יש לך אינבנטורי משותף. זה נהדר. אוקיי, סבבה, יופי. אז הייתה להם ילדה קטנה, הילדה... לא איתנו יותר, היא שרשרת. זה בעצם קצת... לא סיפרתי לך את זה, אבל בהומסטאק יש להם את הספרייטס שלהם שעוזרים להם, הם מתישהו מקבלים שרשראות שנותות להם לזמן אותם, אז זה לג'יט זה. אוקיי, כן, כן. אבל הם לא יכולים לזמן אותה. היא כזה... זה פשוט הדאטה שלה כזה. זה הדאטה שלה. קול. אוקיי, כעבור עוד זמן קצר, ואחרי שאיבדו את הילדה התוכנה שלהם, קיריטו ואסונה מסיימים את ליח הדבש שלהם, הם מצטרפים לגילדים בחזית של קומה ה-75. וואו, הם ממש כאילו מתקדמים לקראת סיום כאן, איזה יופי. רק במשחק כמעט שנתיים. לא משנה. קיריטו איכשהו עולה וחושף שהיטפליף, מיסטר מיטי ביפי בוי, הוא בעצם קאיה באקיהיקו, היוצר של המשחק. אהה. אוקיי. המנהיג של Knights of the Blood, כן. שהוביל את החזית עם Knights of the Blood, הוא בעצם קאיה באקיהיקו. ולמה... ואני לא סתם כתבתי שהוא מיסטר מיטי ביפי בוי, כי הוא... כי הוא פאקינג בחור ענק בשריון ענק. כן, זהו, אני מדמיין את הדמויות המוגזמות מוורהאמר כזה. מה שגורם לו להוציא את התוכנית שלו לפועל מוקדם משחשב. רגע, רגע, מה התוכנית שלו? הייתי. אני רק איתך, אני רק איתך. קיריטו וקאיה בא
עושים רגע, הם משטאפים? לא, לא, הם עושים דו-קרב. הם עושים דו-קרב. ולפני שקייבה נותן לקיריטו את המכה האחרונה, אסונה מקריבה את עצמה, מצילה את קיריטו וגורמת לו לנצח בדו-קרב. אהה. אז קיריטו מנצח על סף מוות, כאילו, בוא נגיד ככה, זה בולשיט, זה בולשיט. קייבה הרג אותו. הוא שקוף מרוב שאין לו HP, הוא כאילו ב... הוא שומע את הדידום, טדום, טדום, אבל אז בזמן שהוא שקוף, הוא כאילו מכניס לו את החרב. וזה הורג אותו. אוקיי, סבבה. האם יכול להיות שזה קצת קטע ניאו דה מטריקס? קוד בי. קוד בי, לא ראיתי המטריקס עדיין. באמת? כן. הראשון מוצלח, לא ראיתי את האחרים. אוקיי, קול. אז ככה. אז קיריטו מנצח על סף מוות, משתמש בכוחות המתכנתים שלו, ומשחרר את כל השחקנים הטובים והרעים מתוך סורד ארט אונליין. אבל לא אלה בטוח... ששרדו, זאת אומרת. כן, אבל לא בטוח מי חי מי מת במייפל סטורי. כוס אימא שלך. אוקיי. הפעם היחידה שהשורה הזאת מדויק. בדיוק. קייבה מחליט לחוס על אסונה, ומת כמו דביל. אהה. כאילו אסונה מתה. סבבה, אבל קייבה היה כזה טוב, בסדר, נו, לא, לא צריך. פופ, את פה. אוקיי? אז ככה. מסתמן שחלק מהשחקנים, כמו אסונה, לא התעוררו, ואיכשהו עברו למשחק אחר בתוך הרפרטואר הגדול של משחקי הנרב גירש. אז זה אומר שזה היה אינספשן כזה? נרב אר. אוי, לא. אז זהו, הנרב גיר יצר מהחוק, יש קונסולות אחרות עכשיו. הסורד ארט אונליין המקורי היה משחק בתוך משחק, אתה מתכוון? לא, לא, לא. לא, הם פשוט כאילו איכשהו, היא לא חזרה. אוקיי. למשחק, והוא עברה למשחק שלו אלפהיים אונליין. שהוא כמו סטורד ארט אונליין, רק לא בטירה ואתה פייה עכשיו. והם צריכים לשים קונסולה אחרת על הראש בשביל זה? בדיוק. אתה רוצה להגיד לי שמישהו בחיים האמיתיים בא לאסונה וקיריטו, הוריד להם את הנרב גיר, זה איכשהו לא הוציא אותם מהמשחק. לא, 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 לא. חיבר להם מכשיר חדש. אז זהו, קיריטו בחוץ, קיריטו יצא. ואסונה? אסונה לא, אסונה עדיין עם נרב גיר. היא נרב גיר, אבל היא יכולה להתחבר לאלפהיים אונליין דרך נרב גיר. מישהו עשה לה טרנספר מסורד ארט אונליין לאלפהיים אונליין. לא ברצון, לא, כנגד רצונה. אוקיי? נניח, אוקיי, בסדר. אסונה כרגע כלואה בעולם, שוב, אמרתי, זה כמו סורד ארט, אתה לא בטירה ואתה פייה עכשיו. רגע, ואת האחד הזה הם יכולים לצאת ולהתחבר? כן, הם יכולים לצאת. אוקיי, סבבה. אבל היא לא, היא לא יכולה. אז היא כמו הילדה הברודה מ... איך קוראים לסדרה? פאק, נו, גילירן אוהב את זה, נו, קודליוקו. כמו הילדה הברודה מקודליוקו. אני בטוח, אני לא ראיתי קודליוקו. לא ראית קודליוקו? שאוט אאוט לגילירן. וואט דה פאק, זו הייתה סדרה נהדרת. תעשה לי פרק אז! אוי לא. I don't fucking know. אוי לא. תעשה על קודליוק, אני אעשה לך על קובי קובי. לא, אני אביא את נביא... תביא, נביא את גילי, בכיף. אוקיי, קול. אז ככה. אסונה, אוקיי, כרגע כלואה בתוך כלוב ציפורים ענק, בפסגה של עץ העולם, היגדרסיל. היגדרסיל המפורסם כי זה מיתולוגיה נורדית. על ידי איש קריפי אחר שידבר עליו בהמשך. עודים. וככה נגמרת העונה הראשונה והסאגה של איינקרד. זו הייתה העונה הראשונה? זו הייתה העונה הראשונה. כמה זמן לתוך הפרק? אנחנו חצי שעה לתוך הפרק. זה קצב סביר, קצב סביר. כי אנחנו לא נעשה את כל העונות. אוקיי, אם you say so. אוקיי. אז בעולם האמיתי, קיריטו והשחקנים האחרים עוברים טיפולים כדי להשתמש בגוף שלהם מחדש. אהה, וטיפולים פסיכולוגיים? כן. יוצאת מהטראומה של הפאקינג, אוקיי. בוא נגיד, הטראומה לגבי המשחק הזה, not as big as you think. כן, הם בכל זאת כזה יצאו מזה והם היו כזה, וואו, אנחנו היינו שנתיים וחצי בתוך הדבר הזה, אנחנו צריכים טיפולים חדשים כדי להתרגל. או, אלפהיים אונליין. בדיוק. אה, מעניין. קיריטו מתאושש ומגלה שאסונה זה השם האמיתי של אסונה והולך לבקר אותה בבית חולים. זה משנה למה? לא, לא, לא קוראים קיריטו, לא קוראים קיריגאיה קזוטו. אוקיי, בסדר. אבל לא קוראים אסונה, כי היא בומרית, אני לא יודע. הוא פוגש שם חתיכה של זבל אנושי שקוראים לו נובויוקי סוגו, אוקיי? סוגוי. סוגו זה חשוב. למה? תזכור סוגו, אוקיי? סוגוי. סוגו. שהוא מחזר של אסונה שמונה על ידי האבא אידיוט שלה שמתחיל לעשות לה דברים קריפים. איזה סוג של דברים קריפים? להריח לה את השיער בזמן שהיא ישנה עם הנרב גיר על הראש.
אוקיי. אבא שלה עושה לה את זה? לא, אבא שלה בחר אותו בתוך החתן שלה. סוגו הוא האחד ש... סוגו. קריפ. כן, סוגו הוא מחזר של אסונו שמונה על ידי האבא האידיוט שלה, שמתחיל לעשות הדברים קריפים ואומר לקיריטו שהוא התחתן איתה. איש קריפי בסדרה? וואו, הוא ממש לא קשור על האיש הקריפי הקודם, אני מפתיע! איזה איש קריפי קודם? היה איש קריפי קודם? היה איש קריפי... כן, קיריטו. צודק. אוקיי, ככה. סוגו הוא היריב של קייבה. אהה. שבטח לא קשור לכלום. אז שלושה חודשים אחרי שיצא ממשחק המוות, קיריטו מוצא תמונות של אסונה בכלוב בתוך המשחק אלפיים אונליין, מחליט לקפוץ לתוכו. רגע, והוא לא אומר... באמת לא חושב שקייבה או מה שזה לא יהיה, היה יכול פשוט ליצור מודל שלה ולשלוח לו סקרינשוט. הוא בתוך קונסולת נרב, אחרת לא לדאוג, הוא לג'יט הפעם בטוח. אין לי כוח, אין לי כוח. שנייה לתוך המשחק, הוא מצליח להאיר את העותק שלו של יואי, שאיכשהו עברה לפה בתור פיית הטוטוריאל שלו. כן, אוקיי, זה הגיוני, אוקיי, כן. זה, איכשהו הדאטה מהמשחק הקודם עבר, כאילו, המשתמש לו עבר מסורלט אונליין כן, ביחד עם האינבנטורי. למרות משחק אחר בקונסולה אחרת. זהו, אבל אותו אינבנטורי איכשהו, ואותו קוד. כן. מה שתגיד, לא, כן. לא, כל החפצים הקודמים שהיו לו הם דיקריפטד חוץ מיואי שהוא מצליח להוציא, ועכשיו יהיה פיית הטוטוריאל. דפרקייטד, כן. קיריטו פוגש שחקנית שעוזרת לו, ששמה הוא ליפה. רגע, שנייה, יש לי שאלה. כן. מה עם ההרם שלו? מה עם ההרם שלו? וואי, הם בחוץ. הבנות בחוץ. והוא לא מרבית, לא מכניס אותן בכוח לאלפיים גם? לא, הם יבואו בעצמן, כי זה ההרם שלו. אז קיריטו פוגש שחקנית אחרת שקוראים לה ליפה. אבל מה, היא קשורה על הזזל. במציאות קוראים לה לופה. לא. אוף. נכון לפני כמה שנים אלפי אנשים היו כלואים בתוך משחק נרב אר והכל היה מפחיד ממש. נכון. קיצר, אלפיים אונליין הוא משחק שהוא מאוד דומה שיצא בזמן שהאנשים היו כלואים בתוך המשחק, ומסתבר שאחותו של קיריטו, סוגו, לא סוגו, סוגו, התחילה לשחק בו, והיא בעצם ליפה. סבבה, קול. זה כמו שקרה לטיון גרייג'וי, אוקיי. זה מצחיק. והמבין יבין. וכשטיון גרייג'וי חוזר לעיר, לאיש שלו, והוא כזה מוצא איזה מישהי על החוף, ואומר לה, תביא אותי לטירה של אבא שלי המלך, והיא כזה סבבה, ואז הוא ממשמש אותה בדרך, את הציצים שלה, והוא כזה, את יודעת שאני הנסיך, והיא כזה, אוי, איזה קטע, ואז היא מגיעה איתו לטירה, ואבא שלו כזה, איפה אחותך? ואז היא באה כזה, אני כאן, היי, זו אני הנסיכה. ובהתחלה, טיון, מי שמשחק אותו זה אח של לילי אלן, אלפי אלן, ורצו להביא את לילי אלן לשחק את אחותו, והיא קראה את התסריט ואמרה, לא תודה. היא אמרה, fuck you, fuck you very much. אוקיי, עוד פיסת טריוויה לא חשובה. הורים של קיריטו מתו כשהוא היה קטן, והוא מציל לזה הדודה שלו. בוודאי, הוא דמות אנימה. כן, כך שסוגו, לא סוגו, סוגו. סוגו אחותו. אך סוגו אחותו, היא בת הדודה שלו, בעצם, מה שבעצם הופך את כל הקטע שיהיה ביניהם לעדיין לא לגיטימי. סבבה? אני שמח. אוקיי, ממשיכים. אז קיריטו, ליפה ויואי יוצאים למסע אפי באלפיים, בו הם פוגשים בראשי הגזעים השונים בתוך המשחק, והוא הופך... מה, ענקי קרח ושטויות? אני לא... והוא הופך לאופי בזמן מאוד קצר, כי חלק מהסטטים שלו עברו מסורד ארט, פאק איט, אין היגיון לעניין הזה. בינתיים, סוגו, לא סוגו. סוגו, הבחור הקריפי שרוצה לשכב עם אסונה כשהיא בקומה או משהו. מטריד את אסונה באופן קבוע, בעודה מנסה לברוח מהכלוב. יש לו אבטר בתוך המשחק, הוא מלך הפיות. אתה יודע מה אני חושב? מה אתה חושב? שאם היא תצא מהכלוב הזה, הוא יפסיק להיות מעוניין בה. אני ממש כאילו... לא, הוא פאקינג קריפ, הוא עושה דברים לא לעניין בכלל, כאילו. הוא קריפ, הוא ווירדו, מה לעזאזל הוא עושה, הוא לא שייך לכאן. איכשהו רייקי, כל בן אדם שהוא רוצה שתסנה, יש לו טקטיקה אחת, פשוט תגרום לו להטריד את אחת מהבחורות בסדרה. זה מה שהוא יעשה. איזה כיף. איזה יופי. אוקיי, בשלב כלשהו, שהם סוף סוף מגלים את הדרך להגיע לאסונה, ליפה וקיריטו מגלים שהם אחים. בם בם בם. מה שמצחיק, כי במשחק הזה קיריטו בדיוק, נראה בדיוק כמו איך שהוא נראה בעולם האמיתי, רק עם אוזני אל.
כאילו שמה, סוגו... זה יותר טוב מהסבא של קלארק קנט, אני אתן לו את זה. כאילו, סוגו לא, סוגו היא בלונדה ב... בלונדה ב... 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 בתוך אלפיים, ו... ויש לה תסרוקת אחרת, וכאילו, כן. יש לה אבטר שונה, אבל הוא ליטרלי רק עם אוזני אלף, וזהו. אוקיי, אז ככה. אז הם גילו את זה. אז בפרק וחצי בו הם מתקנים את זה, סוגו, לא סוגו, מבינה שהפסטרמה שעוברת על האח שלה, מבינה את הפסטרמה שעוברת על האח שלה, וקיריקטו מבין שבכך שהוא נכנס למחשבים, בזמן שהוא גילה שאימא שלו היא בעצם דודה שלו, הוא לא ידע את זה? בעצם, נכון, סליחה, כן, הוא לא ידע את זה עד שלב מסוים, ואז שהוא גילה את זה, הוא פרש ממוני הקנדו עם סבא שלו, משאיר את אחותו הקטנה לחטוף מכות מסבא שלה עם חרב עץ, בעוד הוא מזיין בעולם וירטואלי, הוא נטש את אחותו הקטנה לבד, והם משלימים תוך כדי ריקוד ולס בשמיים, כי הם פיות עכשיו. ואיפה, שוב. הם פיות עכשיו. שוב. איפה החלק שבו אני מקבל סיבות למה הוא לא הרשע של הסדרה הזאת? רגע, הוא צריך להציל את אשתו. הוא צריך להציל את אשתו עכשיו. אוקיי. אוקיי, אז ככה. הם מצליחים ביחד לטפס על עץ העולם. או יותר נכון, להביא את קיריטו ויואי למעלה ולהגיע... למה זה אתגר לטפס עליו? יש להם כנפיים. אז זהו. עץ העולם, כדי להגיע לפסגה שלו, אתה צריך לעבור דרך הגזע. זו בעצם כאילו סוג של... מנהרה כזאת, ויש שם אלפי סנטינלס מאוד חזקים. זה קורה גם בזנובלייד 2, כן, אנחנו נדבר על זה פרק הבא. כאילו, שאף בן אדם לא יכול לנצח לבד, אז היה לו כמה ניסיונות שבו הוא ניסה לבד, וזיינו אותו, ואז כאילו, ליפה באה לעזור לו, וליפה הביאה איתה את כל ראשי הגזעים של העולם, והם איכשהו הצליחו להביא אותו למעלה. וואי, גם המשחק, אתה אומר שגם העולם הזה יש לו את ה... מחלה של עולמות פנטזיה שכאילו גזעים ואומות זה אותו דבר כזה. שלום, אני מלך האלפים. היי מלך האלפים, אני מלך הגמדים. זה בדיוק זה. אוף, אני שונא את זה. אני עכשיו, אני רוצה לעשות לך מתישהו גם פרק על וורקראפט. אוו, שיט. וורקראפט הוא אחד הפושעים המרכזיים בתחום הזה. יש לו כאילו כמה כוכביות נחמדות, אבל כן. לא, תשמע, זה היה מאוד ידוע בזמנו. זה משחק רשת שהיית צריך לשלם 70 שקל כדי לקבל אותו. אז אתה חושב על World of Warcraft. Warcraft הוא משהו יותר גדול. או שיט. כן, כן, כן. אני אעשה לך על זה פרק, זה מגניב. אנחנו נגיע לזה, אוקיי. כן. הם מצליחים ביחד לטפס על עץ העולם ולהגיע לאסונה, אבל ברגע האחרון, סוגו, לא סוגו, סוגו? מגיע כדי לאנוס את אסונה בפעם האחרונה. אינגיים? אינגיים. הוא גם אונס אותה בכלוב? הוא לא נראה לי הוא אנס אותה בעולם האמיתי. לא, הוא מטריד את הגוף שלה בעולם האמיתי. הוא נוגע בה ושיט, לא זה מה שמתכוון. אבל גם בעולם בפנים הוא מטריד אותה, בקטע של... אוקיי. זה אחד מהקטעים של כזה, האיש הרע gets his way with the girl, והגיבור לא יכול לעשות כלום. כן, כן. כאילו יש לסוגו כאילו הרשות אדמין, הוא מגדיל את כוח הכבידה על קיריטו עד שהוא שוכב על הרצפה כאילו לא יכול לזוז, והוא בינתיים... קורא את הבגדים של אסונה ושיט. יש לו הרשאות אדמין. בן זונה גדול. אדמין, יש לו הרשאות. אדמין יש לו, כן, בדיוק. אוקיי, אז ככה. אז, אוקיי. אוקיי, אז קיריטו סוף סוף מגיע לאסונה, והאדמין של העולם משתמש בהרשאות שלו כדי לרתק אותו בזמן שהוא עושה את זממו באסונה. אז מה עושים? הרוח הווירטואלית של קאיה בא. של הבת שלו. הרוח הווירטואלית של קאיה בא. של הג'י-אם. שמת. אהה! הוא מת! נכון! כבר זמן רב! נכון! נותנת לקיריטו טכנולוגיה חדשה! רגע, זה גם לא משחק שהוא יצר! לא! נותנת לקיריטו טכנולוגיה חדשה, שקוראים לה The World Seed! תעשה את זה מה שאתה רוצה. איכס! לא, זה הולך ליצור כאילו World Tree חדש. שממנה, בתכלס, סוגו, לא סוגו, יצר את העולם של אלפיין אונליין. ועם זאת, את הכוחות, ועם זה, הוא קיבל גם את הכוחות של אלוהים, ובתכלס קיריטו מכסח את סוגו, לא סוגו, וגורם לו להרגיש את הכאב של החרב שלו גם בעולם האמיתי. איזה איש נחמד קיריטו, הוא הגיבור שלי. זהו. מה מסתבר? ה-World Seed זאת טכנולוגיה שפותחה על ידי קאיה באקיהיקו, שסוגו
גנב כדי ליצור את אלפהיים. אהה. אז כאילו עכשיו שהוא קיבל את הטכנולוגיה הזאת, הוא קיבל גם הרשאות אדמין, הוא יכול להוריד את כל הפיין אבזורבשן שיש לנרב גיר על הזה, ועכשיו אתה מרגיש כאב. אז הוורלד סיד הוא פשוט כלי ליצירת משחקים לנרב גירס. יס. הוא RPG מייקר. יס, הוא נתן לו את ה-RPG מייקר. איזה כיף. שם הרבה יותר טוב. לא, כן, RPG מייקר XP. בבקשה. אוקיי, אז ככה. שחקו קלי נייף כשהוא יצא. דו את. אוקיי, אז אסונה משתחררת סוף סוף מהמשחק, אבל בדרך לבית החולים, סוגו כמעט תוקר את קיריטו בעולם האמיתי. אבל הגיוני. מובס, כי קיריטו חטף קצת מכות מסבא שלו שהוא היה קטן, והוא יודע קנדו. אוקיי, אז הוא גמר יהיה סטארק עכשיו, סבבה. כן. אז סוגו, לא סוגו, הולך לכלא, ואלפהיים מושהה לקצת זמן ונמכר לחברה אחרת. אוי, לא. קיריטו... עכשיו זה יהיה פשוט מלא במייקרו טרנזקשנס ולוט בוקסס. הוא עובר ל-EA Games. Ubisoft. אז אוקיי. קיריטו הופך את ה-World Seed ל-Open Source. כך שכל אחד יוכל לפתח משחקים בטכנולוגיית פול דייב. זה מגניב. כי זה דבר נורא אחראי לעשות אחרי שאנשים יחלעו בתוך משחק למשך שנים. נכון. כאילו, הוא יכול לעלות גרסת Open Source שהוא איכשהו, לא יודע, מגביל את זה או לא יודע, אבל כן. I don't fucking know. אבל אני מקווה שהוא לא עשה את זה. העולם כאילו ממש glossed over העובדה שאלפי אנשים מתו בתוך משחק הזה. מה שיפה פה... זה שלריקי אין מושג במחשבים ממה שאני שומע. ריקי באמת לא מבין כלום מהחיים שלו. כל פעם שאמרת משהו טכני אני כזה, לא, אני פשוט אחליק את זה. שתבין שכאילו שכשהוא נתן לו את ה-RPG מייקר, הוא ליטרלי נתן לו ביצה זורחת, כאילו. סבבה, ככה זה נראה בסדרה, אוקיי? קול. אז כעבור 3 שנים, כל החברים וההרם של קיריטו לומדים באותו בית ספר לניצולי איינקרד, ויוצאת גרסה חדשה של אלפיים אונליין, בה נמצאת עתירה של איינקרד. למה? כך שכל דוכני הפסטרמה יוכלו להיכנס למשחק שוב פעם. נכון. והפעם לנצח אותו מבלי לחשוש מלמות בעולם אמיתי. זה הופך להיות ההנגאוט שלהם למשחק. זה הופך להיות ההנגאוט שלהם. כן, זה כמו שניצולי שואה, כל כמה זמן כזה נפגשים לקפה באושוויץ, מה זאת אומרת? בדוק. אז כעבור... עוד זמן, כן, יוצא משחק ששמו גן גייל אונליין, שהוא סורד ארט, אבל קול אוף דיוטי. אני מרגיש כאילו זה עונה וחצי מאוחר מדי. שהוא רובים. כן. אוקיי. מה זאת אומרת, גאנז אונליין היה קיים ב-2004, כולנו היינו שם. לכולנו היה שם משתמש עם כמות זהה של איקסים בהתחלה ובסוף. ו-69 בסוף, כן. לא, אני הייתי ילד טוב, לא היה לי שום 69. למה אתה ידעת מה זה 69 בכיתה ד'? אני לא ידעתי עד העשור האחרון, מה זה 69. וואו, אוקיי. אוקיי, בסדר. אז ככה. אז שחקן מסתורי, שקורינו דף גן, יורה בשחקן מאוד מפורסם במשחק, ומצליח להרוג אותו גם בעולם האמיתי. מי ידע שהטכנולוגיה הזאת מסוגלת לזה? אז קיריטו, שהתחביב שלו הוא לצלול למשחקים שאנשים מתים בהם ולהיות basically Jesus, נרשם למשחק כדי לחקור את העניין. אני באמת רוצה לראות לו בחוש. אוקיי, אז ככה. הוא פוגש בצלפת, צלפת כאילו לא... כן, סנייפר. שקוראים לה שינון, או סינון. שנון. שנון, נקרא לה שנון. סיפור הרקע... קוראים לה שאנון ויש לה קאנון. בדיוק. אז סיפור הרקע הטרגי שלה הוא שיום אחד היא הייתה עם אמא שלה בבנק ששדדו אותו וירתה בשודד. מה שנתן לה פסטרמה. כן. מה עושים אנשים... שנייה, למי שזה לא הפרק הראשון שהוא מקשיב לו, פסטרמה זה פוסט-טראומה. אנחנו צריכים להסביר את זה בכל פאקינג פרק. כן, אוקיי. מה עושים עם פסטרמה בסדרה הזאת? מטפלים מהם עוד פסטרמה, בכל הדוטי בנרב גיר. אני ממש אוהב את הפילוסופיית מינוס כפול מינוס שווה פלוס הזאת. אז היא והוא הופכים לשותפים. נהדר. אוקיי, יופי. אגב, האבטר של קיריטו במשחק הזה, זה הוא עם שיער ארוך משום. אז אף אחד לא מזהה אותו. אז רוב העונה היא חושבת... לא רואים איזה אוזניים יש לו. אז רוב העונה היא חושבת שקיריטו זה בחורה.
שזה מאוד דבילי, כי שוב, זה אותו אבטאר עם שיער ארוך. לא רואים את האוזניים שלו, איך היא אמורה לדעת מי זה? אוקיי. קיריטו לא יודע איך להשתמש ברובים. למה? לא יודע איך להשתמש. כן, הרביצו לו עם הקל, אם היו יורים בו בתור ילד, הוא היה... זהו, סבא שלו לא ירה עליו, אז כאילו, בסדר. אז הוא מחליט להיכנס לטורניר הכי גדול בגן גייל אוליין עם לייטסייבלר. יאללה. כן, הוא יאללה. עם לייטסייבר, וזה איכשהו עובד לו. ברור שזה עובד לו. איכשהו זה עובד לו, יש לו טכניקה. הוא דמות אנימה ראשית של כאילו, לריקי בפאוור טריפ. הוא יכול לנצח גם עם כאילו לייט דילדו אם היה רוצה. בייסיקלי זה. אוקיי, אז ככה. אוקיי, אז קיריטו וסינון, שנון, מפתחים קשר על בסיס הפסטרמה ששניהם היו צריכים להרוג בני אדם בהגנה עצמית. לא, קיריטו לא היה צריך להרוג אף, הוא הרג מספר אנשים כאילו סתם קיבל לו, אני חושב. לא, הוא גם הרג אנשים בהגנה עצמית. לא, זה שהוא הרג בהגנה עצמית, סבבה, אבל כאילו בוא לנע... אבל הוא הרג עוד אנשים. זהו, בוא לנע מתפנים שזה מפריע לו. סבבה, כן. אז ככה. אבטר אנג. דף גן הורג עוד בן אדם בזמן הטורניר. כן, כן, במיב. אז קיריטו, סינון ובחור בשם סטרברן, שהיה חבר בגילדת לאפינג קופינג מסורד ארט אונליין, מגיעים לגמר של הטורניר. זה אז... כבר עונה שלישית, נכון? כן, כן. אוקיי. אז קיריטו זכר איך להביס אותו מהמשחק ההוא, והוא וסינון מנצחים אותו בטורניר. כי הוא לא השתפר מאז בשיט, עברו רק שנתיים או משהו. עבר זמן והוא היה רק תקוע במשחקי אונליין האלה, למה שהוא השתפר בהם? אם הוא משחק בול אותו דבר, ניצחתי. אז, כן, אז מסתבר שדף גן היה בעצם שלושה אחים מלאפקוף, כולל חבר ילדות של סינון, שהכירה לא. את המשחק. הם היו שלושה ילדים במעיל כל הזמן הזה. כן. איזה יופי. שהזריקו רע לשחקנים בעולם האמיתי, בזמן שהם היו בתוך המשחק. ככה הם גרמו להם לחשוב שהוא כאילו הרג אותם דרך בתוך המשחק, כן. אז התוכנה הזאת באמת יצאה בלי היכולת להרוג שחקנים מחוץ למשחק, כמו שאמרתי. כן. יופי, יופי, משהו חכם קרה בסורד ארט אונליין. משהו חכם קרה בעניין הזה. אתה יודע, שלוש שנים אחרי שמשחק הרג אלפי אנשים, ואותם האנשים ששיחקו בו ונתקעו בו חוזרים כדי לשתול שם חרציות. גרסה 3.0 של דיפ לינק. כן? Bug fix. Can't kill the user anymore. תודה לכם. בכיף. אוקיי, אז ככה. אוקיי, אני בחיים לא כותב יותר בגוגל קיפ, כי קשה לי לראות איפה אני נמצא. אובסידיאן, אחי, אובסידיאן. אז אותו חבר ילדות של סינון מנסה לאנוס אותה. As one does. וקיריטו מפוצץ אותו מכות בעולם האמיתי. אז סינון מצטרפת להרם של קיריטו באלפיים, ושתיים מתוך שלושת האחים נעצרים. האחים שהם דאת' גן. כן. אוקיי, סבבה. כן, בדיוק. השלישי מה עדיין מחובר? I don't know. I have no idea. אוקיי, אנחנו מתקרבים. אין לי עוד הרבה. יופי. יופי. די. אני מקווה שאתה מתכוון כאילו בחיים האמיתיים. בשנת 2026. וואו וואו, ספוילרים חבר'ה, אנחנו... הכל די שקט. כולם עדיין לומדים ביחד. וקיריטו מפתח טכנולוגיית נרב ארמי שלו שעוזרת לו ליצור מכשיר שעוזר להם לדבר עם הבת שלהם יואי בעולם האמיתי. יש לי שאלה. כן. בני כמה היה... כמה אנשים שהיו בני 16 עכשיו? אם הם היו ב-2022... אז הם 20 עכשיו. 20, כן. כן, קול. הוא מאמין שהעולם הווירטואלי חשוב כמו העולם האמיתי, אבל מבין שצריך איזון. בקטע של יש לו מצלמת אבטחה על הכתף, שיש בה את הקול של הבת הווירטואלית שלו, של יואי. כאילו בקטע של ה-NPCs האלה מתייחסים, הוא מתייחס אליהם כאנשים אמיתיים? או, אוקיי. היא לא הייתה NPC, היא הייתה AI. AI, כן. היא הייתה תוכנה על מנת לשמור על הבריאות הנפשית של השחקנים בסורד ארט אונליין. היא בת GPT. היא בת GPT. אוקיי, אז ככה.
אז האימא של אסונה, שיש לה מקל בתחת בערך באותו האורך של אבא שלה, אומרת... שלא עצרה את הבחור ההוא מלהטריד את הבת שלה... לא עצרה שום דבר. כמובן. אומרת לה שהיא צריכה לעמוד בסטנדרטים של המשפחה, ואולי להפסיק לשחק משחקי מחשב, בעיקר כאלה שכמעט הרגו אותה. זה די לג'יט TBH, אבל כאילו... ובכן, אימא, לך לא היו משחקים כאלה כשהיית ילדה, לכית להסתייך. נכון, לכי תעשי פול דייב לחמש אבנים או משהו, אימא. את מצאת את אבא במשחק חמש אבנים? I don't fucking think so. היא מצאה את אבא במשחק שלוש מקלות. שניים מהם תקועים בתחת של שניהם. אוקיי, אז... האמא והגוגויים שלה. אוקיי, אז בתוך אלפיים, אסונה נכנסת לדוק רב עם שחקנים ש... עם שחקנית שקוראים לה קונו יוקי. או... או איך שאנחנו נקרא, קונו יוקי! קולונל יוקי! קולונל יוקי, והן הופכות לחברות. היא פוגשת את הגילד שלה ששמו The Sleeping Knights, שהמטרה שלהם היא להביס בוס מסוים ושהשמות שלהם יהיו רישומים על איזה לידרבורד לנצח. האבירים הישנים. האבירים הישנים. קריאת הקרב שלהם! תודה, דור. בשמחה. זה היה חשוב מאוד. אוקיי, אז מה מסתבר? סר? מה מסתבר, דור? אני לא יודע. נכון שבתחילת הסדרה משחק נרב גיר קלה והרג אלפי אנשים? כן, אבל הבטחת לי שזה לא יקרה שוב. או, אז מסתבר שכשאנשים היו כלואים בתוך החרה הזה, החליטו להשתמש בטכנולוגיית נרב גיר על חולים סופניים. או. ומסתבר שיוקי, וכמעט כל הגילד שלה, מאושפזים בבית חולים עם טכנולוגיה ששמה המדיקיובויד. אבל הם לא יודעים על זה. הם ישנים כי הם בקומה. הם הסליפינג נייט. אוי, לא. הוא לג'יט אמר, ריקי על אמת קם בבוקר ולקח את הקריפי פסטה על אש בקומה, ועשה ממנה עונה של סורד ארט אונליין. The mad lad really did it. אז יוקי... אסונה, וכמובן שאי אפשר בלי עזרה של ג'יזוס קונקיריטו, מצליחים להביס את הקומות אותן רצו להביס באיינקראוד, באיינקראד, והשמות שלהם יהיו במשחק לנצח, ייי! תן לי לנחש, תן לי לנחש, ואז מופיע בוס הפתעה, הסרטן הסופני שלהם, והם מביסים אותו, ובגלל שהנרב גיר מחובר להם למוח, זה באמת הורג את הגידול במוח שלהם, ייי, יש ועכשיו הם חיים, נכון? אז יוקי נפטרת. לא! פאק! שיט! טוב, מיקרופון שלך. האמת, דור, מה שאמרת הוא מאוד פלוסיבול. אבל יוקי נפטרת בידיים של אסונה ומוקפת בחברים שלה, זה מאוד מרגש. שגם נפטרים, הם גם מאוד... ועכשיו הגענו לסרט Ordinal Scale. יש סרט. וואו, אוקיי. יופי, קול. מתפתחת טכנולוגיית AR. AR זה כאילו... Augmented Reality. יש שני... טכנית יש שני AR, יש Augmented Reality ויש Alternate Reality. וטכנית מה שהם עבדו עכשיו זה היה AR VR Alternate Reality, אבל עכשיו כאילו מה שאתה אומר, הם רואים בעצם את העולם האמיתי, ועל זה מתווספים דברים, נכון? כן, בדיוק. אוקיי, זה Augmented Reality. קוראים לדבר הזה מכשיר שקוראים אוגמה, שהוא מכשיר כמו בלוטוס ששמים על האוזן, ומשחקים אתגרים בסטייל של סורד ארט אונליין בעולם האמיתי. רעיון מעולה. מעולה. רעיון מעולה. טירוף של רעיון. ככה אין, כאילו ככה שאתה הורג שחקנים במשחק, אתה בעצם הורג, זה להרוג אותם בחיים האמיתיים כי אין משחק. You cut out the middleman, אתה פשוט יכול לרצוח אנשים עם אפקטים. אסונה ממש טובה במשחק הזה. שנקרא החיים האמיתיים. כן, אבל קיריטו הוא קאוץ' פוטטו, ולכן הוא פחות טוב במשחק. אבל לא להרבה זמן, דור. אנחנו לא יכולים שקיריטו יהיה לא טוב יותר מדי זמן. אבל זה כזה מטומטם, זאת אומרת שהוא יושב בבית ומשחק משחק אחר, תוך כדי שיש לו משהו באוזן, ששם לו במציאות דמות מהמשחק הזה, שמנג'סת לו לשחק משחק אחר, והוא יכול להגיד לה, לא, לא, אני במריו קארט, עזבי אותי. טוב, you do you, קיריטו. אז מסתמן שמאחורי המשחק הזה יש פלוי של יוצר המשחק,
להחזיר לחיים את הבת שלו שמתה בסורד ארט אונליין. וזאת לא יוקי. על ידי להשתמש במשחק כדי לגנוב זיכרונות שלה מהמשחק מכל שחקני סורד ארט אונליין שמחוברים למשחק החדש, ולהעביר אותם לאבטר של איידולית שחולקת את שמה, יונה. וזאת לא יוקי. לא, זאת לא יוקי. יוקי מתה. וזה, אוקיי, וזה... יוקי לא חוזרת. ושאלה לגבי התוכנית הזאת. כן. יש איזושהי בעיה שהוא פשוט יעשה את זה? כן, זה מוחק להם זיכרונות מהמשחק. זה לא טוב. אז אתה רוצה להגיד לי שכל הבעיה של הסרט הזה זה שהרשע, כשהוא סימן את הקטע קוד של הזיכרונות של כולם, במקום לעשות קונטרול C, עשה קונטרול X. Yes. Pretty much. כן. אוקיי. מגניב. מגניב. זה לא עובד. כי למה זה יעבוד בתכלס? שזיכרונות ייצרו כאילו את הבת שלו אותם? לא יודע, זו שאלה פילוסופית אמיתית. האם אנחנו בנויים מהזיכרונות שלנו או לא? זה לא דבר סתם להגיד, טוב. וקירי טוב והחברים נלחמים בבוס האחרון של טירת איינקרד עם התלבושות והנשקים המקוריים שלהם מסורד ארט אונליין. קיצר, הם מצאו תירוץ לעשות פן סרוויס. כן, לגמרי פן סרוויס. ואתה יודע מה הכי פן סרוויס? האורגיה אחר כך. נכון, יוקי מתה, לא חוזרת? נו. יוקי חוזרת. נו, באמת. אבל רק מעכשיו, ואז היא כבר לא חוזרת. אני יכול לגבי חש. איך חזרת, יוקי? העתקתי את הזיכרונות שלי מכולם. אבל אמרנו שזה לא... היא חוזרת לקרב הזה. נו, באמת. וזהו. נו, באמת. אוקיי. זה היה הסרט. אוקיי. התוכנית של יוצר המשחק לא עובדת, והאוגמה יוצא מהאופנה מאוד מהר. יופי. כן, כי זה היה עלילה לסרט, אנחנו לא רוצים כן. לדבר על זה שוב. אחרי אורדינל סקייל, יש עוד שתי עונות, שאני לא אדבר עליהן כרגע, כי אני חושב שיהיה מצריך לעשות עליהן פרק בפני עצמן, לא. כי Get This, או Sword Art Online עוד לא נגמר. נכון. עוד לא נגמר. נכון. ל-Sword Art Online יש גרסת הברידג' של ערוץ היוטיוב Something Witty Entertainment, שהרבה אומרים שהיא הרבה יותר טובה מהאנימה. זה לא נשמע אתגר גדול, רף גבוה לעבור. הם עשו קריאייטיב ליברטיז עם הדבר הזה, וזה סבבה, זה באמת סבבה. גם יוגיו הברידג' היה מהדברים המקוריים שכאילו ממש גם תפסו ועדיין רץ עד היום למעשה. אני בטוח. מאז זה 2008 אני חושב. עכשיו, העונה האחרונה שדיברתי עליה, כאילו, דיברנו על אורדינל סקייל, לפני זה היה כאילו את כל הקטע עם יוקי וגנגייל וזה. שזה עונה 3, ואלפהיים והסונה וכל זה, זה עונה 2. עונה 2 ועונה 1 הם היו בתוך סורד ארט אונליין. כן. וכאילו... ובאמצע היה להם כמה הרפתקאות פילר בתוך אלפיים אונליין שהם השיגו לקיריטור חרבות עוד יותר טובות שהוא לא משתמש בהם. זה כאילו המשחק הראשי שאנחנו משחקים בו עכשיו, זה ההאב גיים. פאקינג, כן, פאקינג אקסקליבר ושיט שם. ברור, ברור. כאילו זה, אנחנו חשבנו שזה ייגמר אחרי הסרט בעיקרון, כי הם עשו את כל הפאן סרוויס בעולם, החזירו את יוקי, כאילו, לאן אתם יכולים לקחת אחר כך, אבל לא. אבל הם היו כזה, אנחנו רוצים עוד כסף, אנחנו נעשה עוד... משחק מחשב. אנחנו נעשה, יש משחקים של סורד אונליין אגב, אבל כאילו... אני לא רוצה לשחק בהם, הם משמעים מסוכנים. אל תעשה את זה. אני חושב שכל הלקח של הסדרה הזאת הוא לא לשחק במשחקים האלה, לא? אבל העונה אחרי זה, כאילו, בוא נגיד שעד סוף אורדינל סקייל, הסדרה, כאילו, המוניטין שלה היה בפח, כאילו, כי... Because you know, כי הרגע עברנו על זה, אבל כאילו... השעה האחרונה של החיים שלנו מסבירה... השעה האחרונה של החיים שלנו היה זה, אבל כאילו, הם לקחו את זה לכיוון אחר בשתי העונות האחרונות, קוראים לזה Sword Art Online Alicization. מה זו המילה הזאת? Alicization. אין באמת מילה כזאת. יש דמות שקוראים לה אליס. נו, באמת. אני אתן לך את הספתח של העונה הזאת. אם זה קשור לאליס אין וונדרלנד? לא. אוקיי, יופי, יופי. זה לא. אבל קיריטו, כי אתה יודע שהפטיש שלו זה... נשים כלואות בהרם שלו הווירטואלי. ודף גיימס, כאילו. כן, ופאקינג איזשהו... ולקפוץ לתוך... איזשהו סייביור קומפלקס וירטואלי, כן. אז מסתבר שהאח השלישי חוזר... איזה אח שלישי? שהיה דפגן? אח שלישי של דפגן, של לפקוף, של קוף בהפתעה חוזר. כן. ומזריק לו איזה משהו ש... כמעט יהרוג אותו, אבל מסתבר שלפני זה הוא היה חלק בניסוי שמכניס את התודעה שלו לתוך עולם
וירטואלי שבו מגדלים קיריטו? את מה שנקרא פלקטלייטס. אוקיי? קיריטו? קיריטו. אוקיי, למה להזריק דברים לאנשים זה כל כך פלוט פוינט שחוזר על עצמו? למה לאנוס נשים זה פלוט פוינט שחוזר על עצמו? אני מרגיש שזו שאלה שיש לי יותר תשובות עליה. anyway, אז מסתמן שהצבא היפני סלש אמריקני, אין לי כוח, לא זוכר, הם יוצרו את העולם הווירטואלי הזה והתחילו לגדל מה שנקרא פלקטלייטס. מה זה פלקטלייטס? זה התודעה אנושית בתוך גוף וירטואלי. וזה שונה מהאבטרים שהיו לנו עד עכשיו. נכון, איך? נכון, זה שונה כי זה נשמות של אנשים. זה לא, כאילו בלי משהו שמחובר בצד השני. כן, אין להם, אוקיי. אין להם, הם חיים בתוך העולם הזה. סבבה? אז הסיפור של Sword Art Alicization זה המסע של קיריטו בתוך העולם הזה, כאילו שנמשך הרבה זמן, כי אינגיים... רגע, אז קיריטו עכשיו גם הוא אחד מהנשמות האלה שכאילו, זה רק התודעה, זה עותק של לא, קיריטו. לא, יש לו את הגוף שלו בעולם איתי, הוא בקומה, והוא בתוך הדבר הזה כדי לסדר לעצמו את הפלקטלייט, כאילו. אבל הפלקטלייט הוא לא קשור אליו. אז זהו, כל מי שמסביבו הוא פלקטלייט, כן. גם לאנשים יש פלקטלייט, זה פשוט שהם ייצרו פלקטלייטס מלאכותיים בתוך העולם הזה. אבל הוא פלקטלייט אמיתי. כן. אוקיי. Okay. כן. אוקיי. Okay. וזה כאילו עולם שבו הזמן עובר יותר מהר מבעולם האמיתי. לא, כמובן. לא, וכאילו, לא רוצה. ואנחנו לא ניכנס לזה, זה פשוט שהעונה הזאת זה המסע שהוא עובר בתוך העולם הזה, והעונה השנייה אחרי זה היא בעצם... סגת מלחמה אפית בתוך העולם הזה מול פאקשן אחר בנוסף שהצבאות מתחילים להילחם אחד בשני בעולם האמיתי וזה משבש במשרק. אוי לא, למה? וכאילו, ונגמרת העונה הזאת ואני פשוט, אני הולך להגיד את זה עכשיו כי זה דבילי, כן? קיריטו מנצח, קיריטו תמיד מנצח, זה מה שהוא עושה. קיריטו תמיד מנצח והם כאילו, והוא יוצא מהמשחק אחרי שעברו מאות של שנים בתוך המשחק הזה. סבבה? ועכשיו, התים, נכון, בהתחלה זה היה עולם פנטזיה, ואז עולם פיות, ואז אקדחים, ואז חולים סופניים, ואז כאילו, אוגמנטד ריאליטי, ועכשיו... זה העולם, הם חוזרים לעולם, והם בחלל, די. עם חלליות. בעולם האמיתי? לא, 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 בעולם של המשחק. הם חוזרים לעולם של המשחק, הוא אסונה ואליס או משהו כזה, והם אבירים כזה עם חרבות וזה, והם בחלל. שמע, זה ממש והם כאילו... והם נלחמים בחייזר, וכאילו... אם אנחנו אמיתיים רגע... זה ממש מרגיש כמו רוב ה-MMORPGs, כזה אתה מתחיל, פאקינג מייפל סטורי, אתה מתחיל כזה, היי, אני קשת פנטזיה, הולך לארץ הצעצועים, הולך לארץ החייזרים, הולך לארץ הרובוטים, זה גם מאוד זה. אבל זה לא הקטע, הקטע זה עולם רציני לגמרי, שהתחיל בתקופת ימי הביניים, עברו מאות שנים מאז שהם היו שם, הם עכשיו כאילו בחלל, והצאצאים של הפלקטלייטס שהיו איתם בעולם פנטזיה, הם עכשיו מפעילים חלליות. וקיריטו, אסונה ואליס פשוט שולפים חרב על החייזר ומנצחים אותו. איפשהו בעולם האמיתי יש מחשב שמריץ את כל המשחק הזה, ויום אחד הייתה הפסקת חשמל והוא פשוט נפל. כל כך הרבה, כל כך הרבה הפסקות חשמל. ואז get this, הם כאילו, הם מביסים את החייזר, קיריטו מסתובב למצלמה, מחייך, יש fade to white. וכתוב, קיריטו will return. In Avengers Endgame. וככה נגמר, וככה נגמרת העונה האחרונה של האנימה. קודם כל, המשפט קיריטו will return הוא אך ורק איום. הוא אך ורק איום, וכולם יסכימו איתך. כן. כולם יסכימו איתך שזה אך ורק איום, התאומות בעיקר יסכימו איתך. שאלות להבינים מנשמה. קיריטו יחזור, החתול יגיע. החתול יגיע. קיריטו יחזור. אוי פאקינג ויי. ובכן, זה היה נשמע איום ונורא. זה היה כל כך מצחיק. אוי לא. לעבור על זה עוד פעם. אני חייב לשאול, כשאתה אומר שיש לו הרם. כן. תסביר לי פיזית מה זה אומר. כל בחורה בסדרה הזאת, כולן כולל כולן בקטע של קיריטו. לא, זה לא שיש לו איזה...
טירה שהוא מחזיק וכל הבנות שבקטע שלושם. לא, אתה לא מכיר את הז'אנר של סדרות הרם. לא, אוקיי, רציתי להבין אם זה הרם מילולי או לא. לא, יש לו את, כאילו, יש לו את אסונש, היא אשתו, והיא הבת זוג הקנונית שלו, כן? נכון, יש לו את סוגו, שהיא ה... סוגו! פאק, הטעות האחת שלא הייתי אמור לעשות. נכשלתי בפרק. וכולן, כולל כולם, כולל אחותו, שהיא בעצם בדודה שלו, כולל כולם בקטע של קיריטו, כולם. אפילו קליין קצת בקטע של קיריטו. ברור, ברור. זוכרת קליין? אני זוכרת. אני לא, אבל כאילו... זהו נכון, הוא לא עשה כלום. הוא לא עשה ליטרלי כלום. כל הסיפור, אתה הזכרת אותו בתור הדמות הראשונה שקיריטו פחש. נכון, נכון, אני הכרתי, כאילו, הוא לא עשה שום דבר חשוב בסדרה הזאת. הוא הפאקינג דמות אנימה. שעומדת בצד ומסבירה לנו את הכוחות של הדמות הראשית, זה התפקיד שלו? ליטרלי, גיגאק, אני לא יודע אם אתה מכיר את גיגאק, הוא יוטובר שעשה כאילו את סולארט אונליין אין הנאצ'ל, הוא פשוט כזה, המשפט שלו כלפי קליין היה בשנייה הראשונה, זה כזה, Shut up, קליין, come back with your main character, וזהו, וזה נכון, וזה פשוט נכון. anyway, כן, זה היה סולארט אונליין, דור. אני מקווה שנהנית. לא נהניתי. אתה רוצה לספר לי על מה נדבר בפעם הבאה? פעם הבאה אני אדבר על זנובלייד, כמו שהבטחתי. Let's go. ואז, כן, ואז יש לי כמה דברים שאני רוצה לעשות. יוגיו זו אופציה נהדרת. שייקספיר, אני עדיין חייב לך. אני נורא רוצה לעשות על וורקראפט. אני נורא רוצה לעשות על וורקראפט. הוא ממש... תעשה מה שכיף לך, אחי. וורקראפט. תעשי. רק מה שאת אוהבת. גו ריקי. נסתה קצת יותר מדי מה שהיא אוהבת. זה נכון. וואו, לא, ריקי קורגאווה, איך קראת לו? ריקי קאווהרה. קאווהרה, הייתי קרוב. תתבייש בעצמך. לא שאוט אאוט, שאוט אין. אני, שהייתי קטן ואני התנסיתי בלכתוב כמה פעמים, ותמיד הייתי הופך את עצמי לאיזו דמות ראשית מגניבה כזאת. כן, לכולנו יש את זה. שאיכשהו תואמים לסוניק. ומציל את החברים שלי ושיט כאלה. ריקי עושה את זה ומפרסם את זה, הוא מפרסם את זה בפרהסיה. אני לא בטוח אם ריקי הוא בן או בת אפילו, אני לא יודע, אבל אני חושב שזה בחור. אני מתקשה להאמין שנשים היו מקבלות את מה שהן מקבלות בסדרה הזאת. הן מקבלות הרבה שורט אנדס או הרבה סטיקס. אני עלול להיות מאוכזב, אבל כן. אז קול, שיהיה לכולם שבת שלום מבורך, תשמרו על עצמכם. God, גם בארץ וגם בתפוצות. כן? אם מישהו מציע לכם לשחק משחק רשת פאקינג עם ניורולינק של אילון מאסק או משהו, פאקינג, אל תעשו את זה. תראו את דור, חוב לדבר לעצמו כבר שעה ו10 בתוך האפל ויז'ן פרו. שהוצאתי את פז בתור הבן שלי מהמשחק הזה. נכון, בתוך שרשרת. אוי לא, זה השרשרת שיש לך שהבאתי לך. נכון, אני מסתובב עם שרשרת שדור הביא לי כבר... מ-2015. כן, מלא זמן, כמעט עשור. יש בה אורז. גרגר אורז, שכתוב עליו פז. עם הכיתוב פז, ובתוכו יש את הטכנולוגיה שבעזרתה בונים פז. תודה רבה שהייתם איתנו בתרבות הצריכה. אם נהנתם מהפודקאסט, ספרו לסבתכם, והיא לא תקשיב לו. אם לא נהנתם מהפודקאסט, ספרו לי. דור לוטן, מספר 5555.